אתה בלב שלם, אז איך אתה יכול לדעת שהוא קיים? היית ברוב שנאה צריך למות מכאב. זאת אומרת, אתה לא שונא בלב שלם את הדבר, אתה גם אומר, עכשיו אותו דבר, גם להפך. למה כשמישהי אומרת, אני אוהבת אותך, זאת אומרת שהיא שונאת אותך, לדוגמה, למה? למה היא גם שונאת? קודם כל כעיקרון, תראה, יש פה המון מאחורה, קודם כל בעיקרון. אז כל הזמן הכל אני אוהב, הכל אני שונא. זאת האמת, נכון, כי מצד האמת, בכל דבר יש יתרון וחיסרון, ולכן אתה אף פעם לא יכול לשנוא בלב שלם, ואתה אף פעם לא יכול לאהוב בלב שלם. אבל זה לא כזה דווקא לאמירה, זה סתם כללי. בכל דבר, גם זה גם זה נכון, גם לא אכפת לי מה הוא אומר, היא לא יכול להיות שהיא שונאת אותך, לא יכול להיות שהיא רק שונאת אותך, כי יש בך גם יתרונות. אבל אני אומר משהו אחר, השנאה... יש לך עוד גם בקשר לאמירה, זה שיש לי. תראה, השנאה, כן. כי באופן ספציפי, אני אסביר לך, באופן ספציפי, השנאה מבטאת סבל. הסבל מבטאת ציפייה. הציפייה מבטאת אהבה. זאת אומרת, אם לא היה לה רגשות, היא לא הייתה מתאכזבת, והיא לא הייתה כועסת, והיא לא הייתה שונאת. עכשיו, אם היא לא הייתה זוכרת כמה היא רצתה, היא לא הייתה יכולה לחוות כמה היא מאוכזבת. לדוגמה. נגיד שיהודים שונאים המלך, נגיד סתם דוגמא. אז זה אומר כי... נגיד שמישהו שמרגיש את זה. זה אומר כי הוא ציפה, נגיד, איזה יחס של אהבה מסוימת. הוא לא, הוא שונא את המלך. גם הוא שונא את המלך. איפה החלק של אהבה? אני מחפש את האהבה, אני כבר אהבה. תראה, בוא נחדד את זה בדיוק. נגיד שמישהו שונא מישהו, זה בגלל שהוא כל כך אהב אותו, עוד פעם, תראה, השנאה היא לא בגלל שהוא אהב אותו. עוד פעם, אתה, תראה, יש קודם כל את העיקרון, בכל דבר יש יתרון וחיסרון, אתה לא יכול לספר, יש עקרונות, כל דבר יש יתרון וחיסרון, אתה לא יכול לשנוא שנאה לסופית, אתה לא יכול לאהוב אהבה לסופית, אם תשנא שנאה לסופית לא תהיה קיים, או שהוא לא יהיה קיים, אם תאהב אהבה לסופית לא תוכל לחשוב על עצמך ואז לא תהיה קיים, או שלא תוכל לחשוב עליו ואז גם הוא לא יהיה קיים. זה קודם כל עיקרון, בטוח. עכשיו, אתה שאלת באופן ספציפי, ולכן אתה לא יכול לשנוא את המלך בלב שלם, אתה לא יכול לאהוב אין לב שלם. עכשיו, אתה, אין אם כן אתה באחד ואין הבדל על השנאה. עכשיו, אתה שאלת אם מישהו או למישהו אחר, אני שונא אותך, מה זה מבטא? זה לא מבטא שכרגע הוא מאוד אוהב אותו. זה מבטא, קודם כל, עוד פעם, מהיבט מסוים, זה שהיא שם, או זה שהוא שם ושמתלונן, זה מה שהוא אוהב. הוא יותר אוהב ושונא בהלכה, שהוא יכול לבחור ללכת נגיד. אבל הרעיון הוא שזה מבטא, תבין, זה קונטרסט. החוויה של השנאה היא ביחס לציפייה שלך מהדבר. זאת אומרת, המלך, נגיד לצורך העניין, ציפו ממלמה כל כך שונאים אותו, כי מה היה בסיפור? למה שונאים אותו? כי זה היה לדעתי אחרי מתן תורה, נכון? כן. וציפו ממנו למשהו, התנהגות אחרת, לא? לפני. לפני? לא, אתה לא משנה. הרעיון הוא שכגודל הציפייה, כך גודל האכזבה. עכשיו, זה לא אומר שכרגע אתה אוהב אותו, זה אומר שציפית ממנו להרבה יותר. לא כתוב מחות תמחה את זכר היצר הרע. למה? כי מלך התחילה, זה התפקיד שלו. אבל המלך, זה לא התפקיד שלו, הוא יותר טוב מהיצר הרע. לכן אתה שונא אותו. אומרת, אתה לא שונא, לא אמרו מחות תמחה את זכר השטן. השטן יותר גרוע מהמלך, לא, אבל השטן צריך אותו. תבין? זאת אומרת שהסיבה שאתה כל כך כועסת על המלך זה כי לא ציפית ממנו להתנהגות כזאת. תבין את הכוונה? כן. אופן עקרוני, תזכור משהו פה עכשיו. זה, יש בזה המון היבטים בעניין. באופן עקרוני, מה שתזכור, שאין אפשרות לאהוב בלב שלם, ואין אפשרות לשנוא בלב שלם, ואם מישהו אוהב אותך, איזה מישהו מרגיש שהוא אוהב אותך, זה בגלל שהוא יכול להרגיש שהוא לא אוהב אותך. זאת אומרת, אם אתה אומר למי שאתה אוהב אותה, רק בגלל שאתה בראש שלך אומר, אני יכול גם לא לאהוב אותה. אז אני מרגיש שאני אוהב אותה. כי אם היית כל כך אוהב אותה, לא היית יכול לדמיין שאתה לא אוהב אותה, אז איך אתה יכול להרגיש שאתה אוהב אותה? אתה הבנת? אם היית כל כך אוהב אותה, אז לא היית יכול להרגיש שאתה אוהב אותה. יש מבין? כן. הבנו את העניין? מה אתה? יש פה כמה דברים, כמה מרכיבים. אוקיי, קודם כל תלך למחויבים. קודם כל כעיקרון, בלי להסתבך, מחויבים. מה המחויבים? מה המחויבים? שאין אהבה בלי שנאה, ואין שנאה בלי אהבה.
אין אפשרות לחוות רגע שלך בלי השני, אין לכולי. אם אתה במוחלט, רק אתה יכול לחוות רק את זה. מי יודע מה יש במוחלט? אוקיי, בכל דבר יש, מה יש בכל דבר? יש יתרון וחיסרון. ולכן אתה יכול... אני אוהב במידה מסוימת כל דבר, ואני שונא במידה מסוימת כל דבר. נכון, אפילו את עצמך, לדוגמה. ועכשיו אני אוסיף לך את זה מזווית אחרת, ואם מישהו מבני זוג מצפה מהבן זוג השני שהוא יגרום לו, שהוא אהב אותו באהבה אינסופית ללא תנאים, זה ייקשר מראש, כי אין אפשרות לו בלי תנאים. אם בן אדם מצפה לאהוב את עצמו בלי תנאים, הוא גם ייקשר מראש, ואם הוא מצפה שמישהו אהב אותו בלי תנאים, גם מצפה, זה גם הוא ייקשר. זאת אומרת, אין אפשרות לקבל אין סוף בתוך צמצום. אלא אם כן, עוד פעם, אין אפשרות לחוות אהבה אינסופית סלש שלמות מישויות מצומצמות. אתה אף פעם לא יכול להיות מרוצה ב-100% מהעבודה, אתה אף פעם לא יכול להיות מרוצה ב-100% משום דבר, לא משנה מה נעשה, אתה לא תהיה מרוצה ב-100%. אין אפשרות להיות מרוצה ב-100%, אין אפשרות. לא רק שאין אפשרות 100%, אין אפשרות אפילו 51%, כי על כל אחוז שאתה תהנה, אתה צריך...